ליגת הבורסה לניירות ערך. למרות נתוני הפתיחה, כל אחת מן הקבוצות הללו ציפו להיות במקום אחר, פינטזו על עונה הרבה יותר שלווה. שתיהן יודעות בעת הזו, כשאנחנו במחזור ה-20, הפלייאוף מתקרב, שמאבקי התחתית ילוו אותן ככל הנראה עד הישורת האחרונה של העונה. שלום וערב טוב לכם מדוחק. בני סכנין מול כפר סבא, משחק על 6 נקודות. בוא נראה, קיזיטו עושה שם דאבל פאס עם לקאו, זה יכול להיות מעניין. לקאו עכשיו מחפש את פדידה, רייכרד מגיע מאחור והכדור לא עובר את הקו. איזו התקפה יפה, איזה מהלך, מהלך יפה אדיר, מאוד. ראשון של הפועל כפר סבא. לקאו מחפש קודם כל את פדידה, הכדור מורחק, וכאן אין שער, אין שער, אין אפילו ספק בכלל, אין שער. בוא נראה עכשיו את היציאה ואת אסלבנק שנשלח קדימה. אסלבנק עובר על דנינו, אסלבנק, אסלבנק, איזה פספוס, וחלילה עומד שם פנוי בצד השני, הוא כועס עליו שהוא לא מסר לו, הוא היה צריך למסור לו, אבל אתה יודע, אסלבנק, הוא לא רואה אף אחד שהוא נמצא במצב כזה. עכשיו קיזיטו בתוך הרחבה, מחלוף מבקש, מחלוף משתלט, מחלוף מוריד לרייכרד שמוצא עכשיו את פדידה. יופי של התקפה. קנדיל במקום, יופי של התקפה, יופי נכון. יופי של התקפה, יופי של פעולה. גם הביתה של פדידה הייתה טובה. והנה כדור הקרן של כפר סבא, מחלוף נוגח, הכדור פנימה! איזו חזרה! איזה קאמבק מזהיר לטל מחלוף! מה אמרתי לך על מחלוף? חודש וחצי לא משחק, ומעלה את כפר סבא ליתרון. מה אמרתי במצבים נייחים שמחלוף מסוכן מאוד? אין ספק. הנה הוא נתן את השאר. אין ספק. 1-0 הפועל כפר סבא, בדקה ה-56, שער יקר מפז של טל מחלוף. רגע, כדור לקיזיטו, הדגל למטה, קיזיטו! אוי ואבוי, אוי ואבוי. בשבילו שהדגל יונף. לא, הדגל לא מונף. לא מונף, איזה נורא. וקיזיטו עם החמצת ענק. ענק. ברשצקי, חלילה, עושה את הסיבוב, עוד לא. חלילה מניף את הרגל לבלם. ועכשיו ג'אבר מהאוויר למרכז השער. ישראלי יורד ולוקח. ניסיון מעניין. כן. אוטוטו, אור דאסה ייכנס, בינתיים קלי עושה שם את הסיבוב על הטנדה, קלי לכיוון המרכז, ג'אבר מניף את הרגל, שוב, כדור טוב של ג'אבר, אבל למרכז השער. לרוע מזלו, הכדורים לא מספיק מדויקים, אבל הביתות הן ביתות מצוינות. בני סכנין, הדקה ה-90 בפיגור ביתי, והלילה לא מצליח להקפיץ מספיק טוב את הכדור מעל ישראלי. הפועל כפר סבא עם 3 נקודות יקרות ביותר, ניצחון חוץ גדול לקבוצה של אלישע לוי, רגע קסום אחד של טל מחלוף שחוזר אחרי היעדרות ממושכת, נוגח 3 נקודות יקרות עבור כפר סבא. בני סכנין מנגד עם הפסד שלישי ברציפות, עוד משחק שהיא לא מוצאת בו את הרשת, וכמו שאמרת שלמה, עם ההבנה שהמאבק שלה על ההישרדות עד הסוף